פלסטיק במכל מדבר, אפילו בשר. אני לא מוצא את הראש, אני פרופסור מפוזר. תראה את על הנייר, הלב איתך לבחר. וואלה כפר של איפורים, הנה במדבר בשביל גרון ימי, כוכבים נחדו כפולות כדי שניפגע. וכמו שראפרים רוצים לצות קדש, הבנתי אש, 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 מול מיטב התכסוסים עם מפרעים ידיעו, ואללה, רעש, הצעתי שקל. היא ססה קצת, אבל בסוף היא לא הצביעה נגד. בסרטים כאילו שתיתי פה של חסר, אני לא יודע מה זה בא, אז אני תמיד איתה. יש בך שגרם לי לשים בצד החסר, אבל גם לא. אנשים חושבים אני אמרה, יכולים לסרוף עם יצלמים על החיים, רק אתה, רק אתה, רק אתה, אני מהמורות השוקולה, והמסעה של בת אתה, אני מעט. חיפשתי כבר בכל מדבר, אפילו בשר, לא מוצא את הראש שלי, אני פרופסור מפוזר, בסדר. עכשיו פרפר והוא איתו. אז אם ראיתם איזה ראש כזה עם חוכו, תנסו לצעוק לו ושתכו לליאו. הוא נעלם בתוך אופוריה משמחת, כנראה בלי קרב עננת. איזה זוג לזרות ביחד, למצוא את ההבדל בין אהבה, שליטה ופחד. יו, שוכרים בית, שותים מאותו זמן, חוזרים על אותו פייט, חוזרים על אותו דת. גם אם מנקים את הראש עם סקוטש בית, שותפים אותו טוב טוב, תמיד את מספור. לייק, פרק, זול, אוי, יאללה. גם ג'ננה מתוקה כמו ביגי ביבק נבא בפתח כמו רוגן אמן.